כשהיו יוצאים למלחמה, מה היה אומר כהן משוח? שמה ישראל, היום אתם קרבים למלחמה. מה זה שמה ישראל? בזכות שמה אתם נוצחים. רק זה שאתם אומרים שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, בזכות זה אתם נוצחים במלחמה. מי שיש לו קשרים בצהל, שיגיד להם את זה. שיגידו שמה ישראל לפני שיוצאים למלחמות ולמבצעים. בדור שלנו, הרבה אנשים הולכים ממורמרים, מבולבלים מבוקר ועד לילה, עד שלפעמים מרוב בעיות ותסבוכות, כבר לא יודעים על מה לחשוב. אפסו הכוחות. אדם בקושי גורר את עצמו, בקושי פותח סידור, בקושי מניח תפילין וקורא קריאת שמע. אז אתם יודעים שאדם ממורמר כל כך, ובסוף הוא כן אמר קריאת שמע. ויצר הרע מבלבל אותו, הנה אתה נבח, מסכן. שום דבר לא יוצא ממך, כמה אתה מתפלל, כמה אתה תקוע, כל החיים שלך באותו מקום. אבל אדם כזה, למרות הכל, הוא קם והולך להתפלל, גורר את עצמו, אבל הולך להתפלל. אתם יודעים כמה זה חשוב אצל הקדוש ברוך הוא, שבמצב כזה, עם כל הבלבולים, עם כל הצרות, עם כל הפיתויים של יצר הרע, האדם הזה מתאמץ והולך להתפלל. ואומר קריאת שמע, השם גונז ושומר את כל אלה לשעת הצורך ולתועלת נצחית שיהיה לאדם. שום דבר לא נעלם מעיניו, וככל שקשה לך אתה מקבל פי מאה. הקדוש ברוך הוא מה אומר? חזו חזו בניי חביביי דמשתחין בצרות דילהון ועוסקין באורייתא דילי. הקדוש ברוך הוא אומר לפמליה של מעלה, מלאכי השרת, תראו תראו את הבנים החביבים שלי, הם נמצאים בצרות ועוסקים בתורה שלי עם הצרות, לא מתחשבים בצרות, יושבים ולומדים, תופסים ספר, קוראים, לומדים מזמורי תהילים, תפילות. הקדוש ברוך הוא משתבח בפמליה של מעלה. אז אם הקדוש ברוך הוא שמח ומתפאר שאנחנו למרות כל מה שעוברים כאן בעולם הזה ממשיכים להחזיק באמונה ובתורתו, איך אנחנו יכולים לבזות את המצוות שאנחנו עושים? אם השם מעריך אותם כך, איך אנחנו יכולים לזלזל בהם? כשאתה עושה השוואות עם אחרים, אתה מזלזל בעצמך, כי אתה אומר הוא עושה יותר מני, אז אני לא עשיתי כלום, אז זה לא שווה. ואז אתה לא מעריך את המצווה שעשית. אחד שלמד היום שורה, שורה, הוא למד שורה רק, והשני למד שני דפים, הוא יכול להחשיב את השורה? ברגע שורה שהוא למד שני דפים, הוא ישב 7 שעות והוא ישב 2 דקות, הוא יכול להחשיב את ה2 דקות כמו זה שישב 7 שעות? אבל הוא לא יודע שבשורה שהוא למד כל מילה זה תרייג מצוות. איפה תרוויח עכשיו שווי כזה? במילה תרייג. צא לעבודה, כמה תרוויח? 30 שקל? 50 שקל שעה? זה תרייג מצוות? זה תרייג מצוות? אתה קונה עלייה לספר תורה, עולה לך 50-100 שקל. פה במילה אחת שאתה אומר תרייג, לא מצווה. ואתה ישבת ואמרת שורה? שורה כפול תרייג, 613 כפול 7 מילים, 10 מילים, 12 מילים. אתה יודע כמה עשית? אז אל תזלזל. נכון שהוא עשה פי כמה וכמה ממך, אבל מה זה? מה זה מגרע ממה שאתה עשית? אדם אמר מזמור תהילים בדרך, באוטובוס. אומר מזמור תהילים. כל מילה ומילה. מצוות, פנינים. יקריי מפנינים. יקריי מכהן גדול שנכנס בבית המקדש ביום הכיפורים לפני ולפנים. מה אתה מזלזל? אסור לזלזל בשום פעולה, אסור לזלזל בשום מצווה. כל מאמץ ולו הקטן ביותר נחשב מאוד מאוד מאוד.